אני רוצה לספר לכם סיפור בכמה חלקים. החלק הראשון מדבר על הספר החשוב ביותר שפורסם השנה, שכנראה לא קראתם. אני מדבר כמובן על ספר התקציב, אותו ספר שמפורסם מדי שנה, מספר לכם מה הולכים לעשות עם כספי המיסים שלכם, הכספים שאתם עובדים קשה, חלקם, חלק מכם באקדמיה לא כל כך, אבל אלה שמשלמים מיסים, ובעצם הולך לדבר, הוא מדבר על הסדרי העדיפות של הממשלה, מה נותנים יותר כסף, מה נותנים פחות כסף, מה, בעצם כאילו בחרנו ממשלה, ואיך הולכת להשתמש בכסף הזה. מה? עוד שנייה נגלה. בגדול, אני לפחות לפני כמה שנים חשבתי שזה באמת הספר הכי חשוב, ואני אעשה לכם ככה מה שנקרא באינטרנט TLDR. לפני כמה שנים לא יכולתם להשיג את הנתונים שמופיעים בספר הזה בשום מקום. אם הייתם כן מצליחים לשים את הנתונים האלה, לא הייתם מצליחים להבין אותם, גם אם הייתם כלכלנים, ואתם רובכם אני מניח שלא. והעובדה העולה מפתיעה ביותר זה שגם אם הייתם מצליחים להבין את הכל, רוב הסיכויים שזה לא היה משנה, כי מה שקורה בפועל, במציאות, לפעמים רחוק מאוד ממה שמתואר בספר הזה שמפורסם. אבל נחזור להתחלה, וההתחלה היא ב-2010, קצת אחרי שהשתחררתי מהצבא. אני חיפשתי קצת משהו לעשות בשביל הנשמה, איזו התנדבות. ופגשתי שני חבר'ה נחמדים, בני דאון ואופרי רביב, ואופרי הוא בוגר תלפיות, בני לא. והם פיתחו אתר שנקרא כנסת פתוחה, שבעצם, היינו, אני רואה את אופרי פה, שלום. הם פיתחו אתר שנקרא הכנסת פתוחה, שבעצם מה שהוא עושה זה לקחת את הנתונים שמפוזרים באתר הכנסת הרשמי ולהציג אותם מחדש בצורה שהיא ברורה לבני אדם, ובעצם נותנת איזשהו אינסייט לבני אדם. אני אתן כמה דוגמאות. דוגמה ראשונה זה למשל לאסוף את כל הנתונים שקשורים להצעת חוק אחת ולהציג אותם במקום אחד בצורה מרוכזת. באתר הכנסת הרשמי אין דבר כזה הצעת חוק, יש פשוט פרוטוקולים והצבעות וכל מיני דברים כאלה, ובכנסת פתוחה אוספים את הדברים האלה ומציגים אותם, ואפשר לראות לכל הצעת חוק מה המצב שלה, עברה או לא עברה, מה ההיסטוריה שלה. עוד דוגמה נחמדה, יש באתר הכנסת הרשמי דף שמציג מי מהח"כים נמצא כרגע במשכן. בכנסת פתוחה דוגמים את הדברים האלה, את הדף הזה, אחת לחמש דקות, ומציגים בסוף החודש ובסוף השנה מי מהח"כים נמצא יותר ונמצא פחות, כי לא מעניין אותי מי נמצא כרגע, אני רוצה לדעת מה אני עושה עם זה. בקיצור, אתר מאוד נחמד. פניתי אליהם, אמרתי איך אפשר לעזור, ונתנו לי כמה משימות, וככה במהלך 2010 ישבתי וכתבתי כמה מודולים. והכל השתנה בעצם בדצמבר 2010. אני מניח שכולכם זוכרים את אסון הכרמל, אסון השרפה בכרמל. יכול להיות שחלקכם גם זוכרים את ההתנצחויות שהיו אחרי האסון הזה בין נציגי הכבאים לאנשי משרד האוצר. אלה טענו שייבשו אותם ולא העבירו להם תקציבים. מצד שני, משרד האוצר אמרו, זה לא שבלא העברנו תקציבים, פשוט נתנו לכם את הכסף, אתם בזבזתם אותו, הדברים האלה לא נכונים. ולנו נראה מאוד טבעי שאפשר לפתור את המחלוקת הזאת. בואו נראה, נסתכל קצת בפרוטוקולים של עבודת הכנסת, נסתכל בספר התקציב, ונגלה את האמת. אז אני הופקדתי להסתכל על מה שקורה, מה שאפשר להבין מתוך ספר התקציב. ומה שגיליתי, זאת אילוסטרציה. אבל מה שגיליתי זה שעם מה שמשרד האוצר פרסם בשעתו, אי אפשר לעבוד. המידע על כל שנה היה בקובץ אחר, בפורמט אחר. פעם בקובץ אקסל, פעם בקובץ HTML, פעם בקבצי טקסט שנראה שבאמת ייבאו אותם משנות ה-70. אם כל בעצם מחקר בסיסי שהייתי רוצה לעשות בספר התקציב, בעצם היה הקזת דם, וזה מדבר פה על סעיף בודד, לא מדבר פה על לעשות איזשהו מחקר מעמיק. הנה דוגמה, כן? עכשיו, מי שיודע להסביר מה זה הסעיפים האלה, כן? זה מידע רשמי ממשרד האוצר, כן? לא, זה לא, מה שכה לא נגענו. ומדובר פה ב-250 מיליון שקל שעברו ממקום למקום. אז הפעלתי את מיטב היכולות הסייבר שלי ופענחתי את הסעיפים האלה. אבל בסופו של דבר אני לא כלכלן, אני לא חוקר, אני כולה מתכנת, ועשיתי את מה שאני יודע לעשות הכי טוב, שזה לקחת את כל הדאטה הזה ולשים אותו בדאטאבייס. והשקעתי הרבה מאוד שעות לנסות לפענח כל אחד מהפורמטים השונים, כל האקסלים השונים, הכנסתי את הכל לתוך דאטאבייס אחד גדול,
ואחרי שכל הדאטאבייס הזה היה מוכן, אמרתי, טוב, בואו נפתח את זה גם עם איזשהו ממשק משתמש נחמד. ובינואר 2011 נוצר קשר עם מיקי איתן, היה בשעתו שר הממונה על שיפור השירות לאזרח, שזה בעצם היה איזשהו תפקיד שהוא בחר לעצמו, רוצה לקדם נושאים של ממשל פתוח בישראל. הוא מאוד התלהב מהעניין, החלום שלו היה לבנות אתר שמגיש את תקציב המדינה, ותמיד במשרד האוצר אמרו לו שאין לזה תקציב. ופתאום נקראתה בדרכו הזדמנות לעשות את זה בחינם. אז זה מה שקרה, ובמרץ 2011 עלה לאוויר האתר. עכשיו, האתר הזה בעצם מסמל, קודם כל, מה אפשר לעשות באתר? אפשר לראות, לעשות חיפוש חופשי בתוך ספר התקציב מ-92 עד 2009, שזה דבר ראשון שבעצם היה בלתי אפשרי עד אז. אפשר לראות מגמות היסטוריות, אפשר לראות תכנון מול ביצוע, אפשר לעשות באמת מחקרים מאוד יפים בתוך הדבר הזה, לראשונה. אז בעצם האתר הזה מסמל כמה דברים. דבר ראשון, מה שאמרתי, כל המחקרים האלה בתוך ספר התקציב. דבר שני, מדובר פה על אתר שפותח בהתנדבות, בקוד פתוח, ועלה תחת סיומת gov.il, על אפם ועל חמתם של אנשי משרד האוצר. זה הישג שני, בעצם גם לראשונה, לא חושב שהיה אתר כזה. וההישג השלישי פה, שבעצם הוא סימל הקמה של עמותה חדשה, שהקמנו בתחילת 2011, שנקראת הסדנה לידע ציבורי. אז מה זאת הסדנה לידע ציבורי? עמותה שהקמנו, אופרי, בני ואנוכי, עמותה טכנולוגית, ששמה לעצמה כמטרה לפתח ולהקים אתרים כאלה ש... עוסקים בהנגשת מידע ציבורי ובשחרור המידע הציבורי וגם בהגברת המעורבות האזרחית סביב אותו דאטה. עכשיו, מה שנחמד בעמותה הזאת, אנחנו התחלנו להיפגש כל שבוע, בהתחלה באו בודדים, היום מגיעים באזור ה-100, למפגשים שבועיים שבעצם עוסקים בפיתוח, לא מגיעים רק מתכנתים, אלא מגיעים באמת הרבה מאוד סוגים של אנשים, שיש הרבה מאוד אנשים שמחפשים להתנדב ורוצים להתנדב ולא כך יודעים איך ולא יודעים מה, ואנשים האלה מביאים איתם המון המון מרץ והמון המון רעיונות. ואחד מהרעיונות האלה התחיל להתגלגל בתחילת 2012, והוא גם קשור נושא התקציב. המטרה שלו הייתה לפתור את אחת הסוגיות היותר בעתיות בנושא הבקרה התקציבית. אז אני מדבר על העברות תקציביות. מסתבר שהתקציב שמוגש בתחילת השנה, זה לא באמת מה שעושים בפועל. יש המון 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 שינויים בספר התקציב. במקור הזה, הסיפור הזה מיועד, למשל, אם יש שינויים בשער המטבע, או יש איזה שם בלטמי, מלחמה, משהו כזה, אז אפשר לעשות שינויים תקציביים. השינויים האלה מאושרים על ידי ועדת הכספים. כשהשיטה שבה העברות האלה עובדות היא פשוטה, הייתה פשוטה לפחות בזמנו. מי שמאשר את זה ועדת הכספים, אז אנשי משרד האוצר מגיעים עם הרימה של דפים מודפסים, אותה מדפסת סיכות משנות ה-70, הם שומרים אותה, באים עם הרימה של דפים, לפעמים מדובר על מיליארדים של שקלים, אומרים לח"כים, תסתכלו. תגידו מה דעתכם, ובסוף הישיבה, שבדרך כלל היא אורכה שעה, ח"כים מצביעים עם בעד או נגד. אחרי שמסתיימת הישיבה, לוקחים את כל הדפים האלה, ישר למקומה מינוס אחד, ארכיון הכנסת, ושם מתייקים את זה. ולא נודע כי בא אל קרבו. אז בתחילת 2012, הוצאנו, לא אנחנו, אבל יצאה שאילתה בעצם בקשת חופש המידע למשרד האוצר, בואו תפרסמו את הנתונים של העברות, זה נראה לנו חשוב. הם החזירו תשובה שזאת עבודה, שמדובר בעבודה בלתי סבירה, שזו תשובה סטנדרטית בעולם הזה של בקשות חופש מידע, שאומר, יותר מידע עבודה לעשות, זו סיבה טובה בשבילנו לא לשחרר את המידע. הם טענו שהם צריכים לסרוק את כל הדפים האלה מארכיון הכנסת, ואין להם שום אפשרות לשחרר את המידע. מה שאנחנו עשינו, שלחנו כמה מתנדבים לארכיון הכנסת, ואמרנו להם, פשוט תסרקו את הדפים. תצלמו, תסרקו, בהתחלה הם הלכו עם אייפון, אחר כך עם מכונת צילום, הרעיון היה, בוא נרים אתר שאפשר לעשות סוג של crowdsourcing לעבודה הזאת, ניתן לגולשים להיכנס לאתר הזה, הם יראו דף בעצם סרוק, והם יוכלו להקליד את הנתונים של העברות. התקווה שלנו הייתה שככה נוכל בעזרת כאילו הרבה מאוד גולשים, לעשות בעצם דיגיטציה מחדש לנתונים, ונוכל לקבל את כל הנתונים של 2012, זה מבחינתנו היה הישג מאוד גדול. בחור נחמד בשם עמית, אחד מתנדבים שבעצם הגיע לסדנה וחיפש מה לעשות, הרים את האתר הזה, עשינו לו בדיקות והכל, ואני חייב להגיד שהתגובה ממשרד האוצר היא באה לנו לגמרי בהפתעה. כי מה שקרה זה ש-12 שעות אחרי שהאתר עלה לאוויר, לפני שהספקנו בכלל לעשות משהו, הם כל כך נבהלו מהרעש התקשורתי,
שמחליטו לפרסם את כל הנתונים מ-2005 עד 2011 בקבצי אקסל מסודרים. עכשיו, מה שהפתיע אותנו קודם כל שיש לנו את המידע הזה, מי המאמין שהם שמרו את כל הדאטה הזה ולא צריכים לסרוק, אבל גם הפתיע אותנו בעצם המהירות של התגובה ובעצם איכות הדאטה, וזה היה מאוד מאוד נחמד. וזה גם, דרך אגב, הרבה עבודה של מיכאל איתן מאחורי הקלעים, אבל בסוף, אם לא היה השוט הזה של הרבה מאוד תקשורת רעש שהולכת להגיע בגלל מאבק של האזרח הקטן נגד המשין, אז זה לא היה קורה. והיינו מאוד מרוצים, יש לנו את הנתונים, אבל די מהר הבנו שהנתונים האלה הם מאוד נחמדים כאילו ברמת ההצהרה, אבל בעצם הם לא ממש אומרים יותר מדי, כי כשניסה להסתכל על התכלס, האזרח לא מבין כאילו מה המשמעות של העברה תקציבית מסעיף X לסעיף Y, זה לא אומר שום דבר. ואז בעצם, אני אקדים, האוצר כן מפרסם איזה שהם הסברים על ספר התקציב, כן? זה לא שהוא סתם זורק כאן נתונים. אבל הסברים בדרך כלל ברמת מה שנקרא שתי ספרות, זה נגיד כמו משרד החינוך, או ארבע ספרות לפעמים, כמו נגיד חינוך על יסודי. כתקציב הוא כן במבנה היררכי, אני לא אכנס יותר מדי. אבל האזורים המעניינים, שזה רמת השש ספרות והשמונה ספרות, שזה איפה שנמצא הבשר האמיתי והפירוט, כי לא מעניינתי לדעת כמה הולך לחינוך על יסודי בכך, אבל תחרויות ואולימפיאדות בחינוך טכנולוגי ומדעי, אולי זה כן מעניין, ושם נמצא הבשר, זה בדרך כלל לא מפורט. פה בחרתי סעיפים שיש להם הסבר, כאילו, שהם יחסית מובנים, אבל לרוב זה קריפטי לחלוטין, כמו העברה למוסדות, תחת הוצאות שונות. אז התקרב לו, כמו נגיד, הגיע 2013, נבחרה ממשלה חדשה, הם החליטו שצריך להעביר תקציב חדש, הם דחו את כל העסק הזה ליוני, ואנחנו רצינו להיות בתקציב הזה מעורבים בזמן אמת, לפני שהתקציב מאושר, בכל תהליך הדיון. בעצם יש חודש אלה, מרגע שהתקציב מוגש לכנסת ועד שמצביעים עליו, במסגרתו מנהלים דיונים יומיים בוועדת הכספים של הכנסת. כל יום על נושא אחר, בעצם על סעיף אחר. ואנחנו רוצים להיות מעורבים בסיפור הזה, ולתת, בעצם לערב את הציבור בכל התהליך של הדיונים. לקחנו איזושהי השראה מויזואליזציה שעשו בניו יורק טיימס על התקציב של אובמה, ועשינו לה כל מיני התאמות, ועשינו בעצם איזשהו שטאפ עם כלכליסט. אמרנו, אנחנו באנו להם עם הויזואליזציה, הם באו עם בעצם אנשי תוכן, כתבים, ובעצם עשינו סדרה של כתבות ביחד, כל יום בעצם על נושא אחר שבעצם רלוונטי לתקציב. כל כתבה מגיעה עם טקסט שנכתב על ידי שאול אמסטרדמסקי, וויזואליזציה שמאפשרת לראות את הנתונים האמיתיים שנמצאים בעצם מאחורי הכתבה. זאת אומרת, זה לא עוד כתבה עם נתונים מופרכים, אלא עכשיו באמת מי שקורא הסקרן לצורכן יכול ממש להיכנס, לחפור, לראות את הדאטה עצמו, אפילו להגיע בלינק עד לספר התקציב שפורסם על ידי משרד האוצר. אז זה סוג של דאטה ג'ורנליזם, מה שנקרא, אבל בעצם יש פה איזשהו עירוב מאוד נחמד של אנשים בתהליך שלחלוטין היה נסתר מאור זרקורים. נראה אם זה יעבוד הדבר הזה. בפרויקט הזה אנחנו מנסים, במקום לקבל תשובות חד משמעיות מהנתונים המאוד מאוד מבולגנים שמגיעים לידינו, לשאול שאלות יותר חכמות. ובנינו כלי שיעזור לאזרחים ולשאול שאלות יותר חכמות לגבי התקציב של 2013-2014. כתבה את הרעיון הבסיסי הם הביאו מהאתר של הניו יורק טיימס, שפילח בחוכמה את התקציב של אובמה באמצעות תרשים גאוני למדי של עיגולים. קיצץ מדעית אחד. אנשי הסדנה לקחו את התרשים החד-ממדי ההוא, ושכללו אותו לאפליקציה נושמת ופועמת, שאפשר לצלול לתוכה ולגלות עוד ועוד עשרות ומאות מיליונים. זה בבלס לבעלי מודעות חברתית. הנה הלינק, compare.openbudget.org.il, והנה כל מה שצריך לדעת ב-16 שניות. בועה גדולה זה תקציב גדול, ולהפך, והצבע מספר מה קרה. כחול זה גדל, צהוב זה קוצץ, צהוב חרדלי זה Oh My God שלא תדעו מצרות. נגיעה בכל בועה, פותחת את תתי הסעיפים שהסתתרו בה, וגם שם מספיק מבט אחד חטוף כדי להבין על מי נשפחו ברזי הכסף, ומי יגלה שהקרקע נשמטה מתחת לרגליו. ואם זה לא היה הכסף שלנו, זה גם יכול להיות כיף לא קטן.
תשומת לב זה המשאב הכי נדיר באינטרנט. אז אנחנו משתמשים בו באיזושהי דרך שאנחנו יכולים. עכשיו, אחרי שהם כבר נהנו, אחרי שהם כבר הבינו את המשחק, הם מתחילים להגיד, אוקיי, יש פה תוכן, זה עובר לזה, זה, מה קרה לזה? רגע, זה לא מה שחשבתי שזה יהיה. אוקיי, אז ככה זה נראה בעצם באתר כלכליסט, עשו פרויקט, פרויקט מאוד גדול בעניין שקשור לכל התקציב. הבחור שדיבר בסרט הוא בעצם מושון, מי שמוביל איתי את הפרויקט. עכשיו, מה שנחמד להגיד לגבי כלכליסט, קודם כל באמת היה רעש מאוד גדול. אם לאתר התקציב פתוח, מה שראינו קודם, זה שעלה תחת gov.il, נכנסו משהו כמו 75 אלף אנשים בכל השנים שהוא קיים, כבר מעל שלוש שנים. פה בעצם קיבלנו 130 אלף אנשים שנחשפו לתוכן הזה בפחות מחודש. אז בעצם קיבלנו פה ריץ' מאוד מאוד גדול. ובעיניי, כאילו, זה דרך מאוד טובה, כאילו, לקחת נושא כמו התקציב, שהוא בינינו לא מאוד מעניין, ולהביא אותו, ואיכשהו קצת לרדד אותו, ולהביא אותו ליותר אנשים. וגם בעצם הדיון נעשה הרבה יותר מעניין, ופתאום אנשים התחילו לדבר על רזרבה, ולמה צריך אותה, ולמה היא כל כך גדולה, וגם אנחנו נדבר על זה עוד רגע. אוקיי, אז נחזור קצת לוועדת הכספים. בעצם, ועדת הכספים מעבירה הרבה מאוד כסף, ואחד מהדברים שראינו זה שהח"כים לא לגמרי יודעים מה צריך לעשות עם ה... זאת אומרת, איך לבקר את זה. זאת אומרת, גם כשיש להם... גם כשיש כביכול את כל הנתונים וכל הסברים, עדיין זה מאוד מאוד קשה לח"כים לעשות את הבקרה התקציבית הזאת בזמן אמת. ואני רוצה טיפה לדבר על איך הסיפור הזה של העברות עובד ולמה צריך אותו. אז אנחנו חשבנו שבהתחלה שכל הנושא הזה של העברות הוא משהו טכני, זאת אומרת, בלטמים, התאמות לשערי מטבע. אבל מסתבר שהאוצר משתמש בנושא של העברות תקציביות בתור כלי כבר הרבה מאוד זמן, ולא בדיוק לפי מה, ככה, לפי מה שמלמדים או לפי מה שהיינו מצפים. מסתבר שהעברות תקציביות הפכו להיות כלי, נקרא לזה כלי פוליטי, בעצם לקחת את הכוח שלהם ואיכשהו להגביר אותו. אז זה בא לידי ביטוי בכל מיני מקומות. דבר ראשון, יש בתקציב המון המון רזרבה. יש סעיף שנקרא רזרבה כללית, שהוא כביכול הרזרבה, ויש המון המון סעיפים שלא נקראים רזרבה, שהם גם כן רזרבה. למשל, סעיף שנקרא הוצאות פיתוח אחרות, אוקיי? 3.4 מיליארד שקל, בואו נסתכל על המספרים. רזרבה כללית 7.4 מיליארד. הוצאות פיתוח אחרות 3.4 מיליארד, הוצאות שונות עוד 4.9 מיליארד, לאט לאט הדברים האלה נאספים, אוקיי? אם מישהו אי פעם סידר את הקבצים שלו בדיסק ושם תחת Other, Tools, Miscellaneous, ככה זה נראה, כאילו מפזרים את הכסף כדי ש... עכשיו, מי שמסתכל אומר, טוב, רזרבה, עכשיו, יש גם רזרבות בכל אחד מהמשרדים השונים, יש רזרבה של בריאות, רזרבה של זה, זה לא משמש למשרדים עצמם, הם לא מסוגלים לגעת בזה. אז יש להם המון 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 בורים, בורות של כסף שהם יכולים לקחת. עכשיו, למה הם משתמשים בבורות האלה של הכסף? כמה דברים. דבר ראשון, הסכמים קואליציוניים. יש הרבה מאוד הסכמים. כל מפלגה שנכנסת לקואליציה מקבלת כסף, אבל לא מקבלת את זה בצורה של הסכם, כאילו הסכם כתוב שמפורסם אחר כך, זה מתחת לשולחן. בדרך כלל המפתח זה כמה עשרות מיליונים פר חק. ככל שמפלגה יותר גדולה, מקבלים יותר כסף, ואז מעבירים את זה לכל מיני דברים שראש המפלגה חפץ בעיקרם. דבר שני, זה אמצעי להפעלת לחץ. נגיד, משרד מסוים מקבל 80% מהתקציב שהוא צריך. מה עם 20% אחרים? זה רק אם הוא יממש רפורמות, אם הוא יעשה מה שהאוצר מבקש, אם הוא לא יעשה רעש, אם הוא יתחיל לעשות בלגן, אם הוא לא יקבל את ה-20% הזה, וכל זה עובר בעברות במהלך השנה. והדבר השלישי, זה כל מיני דברים שהממשלה והמדינה לא כל כך גאה שהיא עושה. ועושים את זה בעברות כי זה איכשהו מתחת ל... ככה, מחוץ לאור הזרקורים נקרא לזה. אז אובייס יש פה איזו בעיה של בקרה תקציבית. יש פה יותר מדי דברים ש... כל המנגנון הזה של הכנסת והממשלה והבלמים והאיזונים קצת הולך לאיבוד ברגע שנותנים איזשהו תקציב שהוא מלא ברזרבה ובעצם עושים שם איזה שינויים שרוצים אחרי זה. אז המטרה שלנו הייתה לקחת, לבנות איזושהי מערכת שתאפשר, או יודעים מה, בוא נראה סרט, ואז נדבר על המערכת. הסרט הזה מדבר על כמה ח"כים הם קלולס. למחרת עולים יובל ומור, רכזת המתנדבים של הסדנה, לירושלים, כדי להופיע בהשקת השדולה למען ממשל פתוח ושקיפות ציבורית, וגם בשביל להציג את הפרויקט שלהם לקליינטורה הנבחרת, חברי הכנסת. מה נביאו לנו את זה? תנסי להבין כאן.
מה הולך? בתי אלמין. אז מה, התוצאה? מנה זה ממשיך פה, וזה אי אפשר. זה כאילו מפורסם, אבל מוצפן. זה כמו רצפטים של רופאים. שכותבים לך את זה באופן שאת לא יכולה לקרוא. יובל, והסדנה. נעים. אחלה. מאור, נעים מאוד. גם לי. אני שומע על תופעות, אני רואה העדפות, אני רואה דברים שבעיניי, באמת, זה קטסטרופה. אני רואה סקטורים שמקבלים יותר, סקטורים שמקבלים פחות. ואני יודע שיש מסחרות בתוך התקציב. במקום ש... נגיד עכשיו אתה שם לי את כל זה, הכל מעניין אותי, כן? אתה רוצה לראות רק את הדברים הקיצוניים. לא רוצה לראות, אבל שתהיה לי אפשרות לגשת ישר גם... עכשיו, להתחשב במגבלות של זמן. כן. שיהיה לי את הדברים שהם הבעייתיים. יש קליינטים יותר קשים. את הדיאגרמה הזאת, כמובן, יודעי חן יכולים לפענח. ריבלין בעד שקיפות, כל עוד המשמעות היא שידורי ערוץ הכנסת. אבל לגבי פרויקט התקציב הפתוח, יש לו חששות. הון ושלטון, יש לו מספיק אנשים שיראו את הדיאגרמות שלכם. והם, בזמן אמת, לא ייתנו לדיאגרמות האלה להתבצע, גם אם הדיאגרמות האלה מכוונות לציבור ולטובת הציבור, אם חלילה הדברים יפגעו בהם. כאילו שככה הם לא יודעים. טוב, משהו קטן שלא ציינתי, שני דברים שלא ציינתי. דבר ראשון, כל הח"כים האלה, חוץ מרובי ריבלין, הם חברים בוועדת הכספים, אלה שאמורים לעשות את הבקרה על התקציב. אז זה רמת המסוגלות שלהם מול התקציב. ודבר שני, אולי שאלה שכאילו שווה לענות עליה, אבל בסוף התקציב הוא עצום, זה 400 ומשהו מיליארד שקל. כל העברות האלה לא מעבירות כל כך הרבה כסף. אז השאלה למה זה חשוב, זאת אומרת, לעומת תקציב הביטחון, העברות האלה מעבירות אולי, לא יודע, 10 מיליארד שקל. אני זורק. ואז השאלה, למה זה משנה? זה סכומים קטנים. ומה שחשוב להבין בכלל לגבי התקציב, התקציב הוא מאוד מאוד גדול, אבל כמות הכסף מתוכו שאפשר לקרוא לה בעצם כסף נזיל, זאת אומרת שהממשלה יכולה להזיז אותו ממקום למקום, היא יחסית מאוד קטנה. מדברים על סדר גודל של 5% מהתקציב, שהממשלה בכלל מסוגלת לגעת בהם. הכל השאר זה נעול ברכש, שכר. אז בסוף, מה שמעניין זה להתמקד בדיוק ב5% האלה. עכשיו, 5% מ-400 מיליארד זה גם עדיין הרבה מאוד כסף. שיכול ללכת למקום אחד או למקום אחר, אתם כאילו יכולים לעשות את החשבון בעצמכם. ולכן מה שמעניין זה באמת להתמקד באותו אזור שבעצם המדיניות של הממשלה באה לידי ביטוי, ולא להסתכל על מספרים ענקיים כמו תקציב הביטחון, שבסוף היכולת של הממשלה לקצץ תקציב ביטחון בחצי היא אפסית. יש יותר מדי דברים שהם long term, מעבר למה שהממשלה הזאת הולכת בעצם להיות קיימת, ואין לה שום אפשרות להזיז. אז ההתמקדות באזורים האלה שבאמת יש להם את ה... יכולת לגעת, זה בעצם החלק המעניין. אז בנינו איזושהי מערכת שהמטרה שלה הייתה להתמקד בהעברה תקציבית בודדת ולתת לח"כ בוועדת הכספים את כל המידע שהוא צריך, מה שנקרא בקצות האצבעות. יש פה בעצם ריכוז מידע, זה מוקאפ. יש פה ריכוז מידע בעצם ממשהו כמו 7 דאטאבייסים שונים שהם לכאורה זמינים באינטרנט, מעשית, חלקם הם מאחורי פייוול, חלקם הם מאחורי אינטרנט אקספלורר 6 וול, חלקם הם מאחורי אלוהים יודע מה הוול, אבל בסוף אנחנו מביאים את כולם ובעצם מרכזים אותם בדף אחד שמקלידים את מספר הסייף שעכשיו הולך לעבור העברה, מיד מקבלים את כל הדאטה. אנחנו עשינו בכמה חודשים האחרונים בטא טסט עם חקית מוועדת הכספים, שבעצם אנחנו מתחילים לראות שברגע שמתחילים לשאול שאלות את נציגי האוצר שמגיעים לישיבות, הרבה מהם אומרים אנחנו לא יודעים. שואלים אותם מה זה העברה הזאת, למה זה משמש, אנחנו לא יודעים. לפעמים שואלים אותם, למה אתם עושים את העברה הזאת? אומרים, זה חד פעמי. ואז התשובה היא, אבל זה לא נכון שזה חד פעמי, כי אתם עושים את זה כבר 20 שנה. ואם לא, כל שנה זה סכום אחר. אז התשובה היא לא, הפעם זה 36 מיליון, בשנה שעברה זה היה 34 מיליון. ואז אומרים, כן, בסוף העברה הזאת כמובן לא קרתה. פתאום הנציגי האוצר מרגישים שהם צריכים לבוא מוכנים לישיבות האלה. העברות שהם יודעים שהם לא מסוגלים להעביר, אז הם לא יעבירו. עכשיו, חשוב להגיד, לקואליציה יש רוב אוטומטי בוועדת הכספים, כן, זה תמיד כל מה שהיא רוצה להעביר את האוויר. אבל לחלק מנציגי הקואליציה בוועדה יש גם אינטגריטי במובן הזה, שאם נציג האוצר אומר, אני לא יודע למה זה משמש, הם לא יצביעו בעד. והם יגידו לו, בוא תחזור הפעם הבאה. השאיפה שלנו כמובן זה שלהבא, או בוא נגיד משרד האוצר, לאט לאט יתקרב לאיזשהו מקום שבו הוא מציג תקציב לכנסת ולציבור, שהוא יותר קרוב למה שהוא הולך לעשות בפועל, ולא איזה מין משהו כזה שהוא רחוק מאוד מהמצב. אחד ההישגים הגדולים שלנו בסיפור הזה, זה בעצם גם בזכות הלחץ שלנו וגם בזכות איזשהו בגץ שהגישה סתיו שפיר,
משרד האוצר החליט שהוא הולך לפרסם את כל העברות התקציביות, שהוא הולך, שהוא רוצה בעצם להעביר שבוע מראש, זאת אומרת, לפני, בעצם הוועדה, לא בבוקר, אלא שבוע לפני, בצורה דיגיטלית, כך שאפשר ממש להסתכל על זה בחיפוש, ולא בצורה של קובץ סרוק, כמו שהם היו נוהגים לעשות. ומבחינתנו זה אחד מהשגים מאוד יפים. אותם קבצים שהם היו מחביאים בארכיון ושטענו שאין להם את זה ולא מסוגלים לתת, עכשיו הם באים לקראתנו ומפרסמים את זה, שזה משהו שלא היה קורה אם לא היינו מפעילים את הלחץ. אוקיי, אז סוף דבר. שני דברים חשוב לי שתקחו מההרצאה הזאת. דבר ראשון, כשמדברים על איפה הכסף, תמיד, נגיד 99% מהתשובות זה, יש מגזר מסוים, שהוא לוקח את הכסף וכל אחד יכול להשלים את המגזר, וזה גם משתנה בשנים. פעם זה פה, פעם זה שם, והתשובה היא לא. זה לא מגזר מסוים שלוקח את הכסף. הכסף נמצא, או הכסף בורח, בגלל התנהלות לא שקופה של העברות כספיות שמאפשרות לכל מיני קבוצות לחץ בעצם לקחת את הכסף. אז זה לא המגזר או קבוצת לחץ שבעצם מצליחה לקחת את הכסף, אלא זה ההתנהלות הלא שקופה הזאת, וזה חשוב לזכור. ברגע שתהיה לנו שקיפות ותהיה בקרה תקציבית טובה, הדברים האלה יקרו משמעותית הרבה פחות. דבר שני, חשוב לזכור, זה שאקטיביזם עובד. אפילו כשאתם שני מתכנתים, או מתכנת ומישהו שהוא לא מתכנת, מול כל ממסד משרד האוצר, בסוף אפשר לגרום להם לעשות דברים שמאוד מאוד לא רוצים לעשות. וזה משהו שחשוב מאוד לזכור. ומשרד האוצר זה אחד הגופים באמת הכי חזקים במדינה. אני מציע לכולם, כל מי שמחפש ככה משהו קצת להתנדב, אז בסדנה יש המון פרויקטים, לא רק כנסת ותקציב, אנחנו מתעסקים במגוון מאוד רחב של נושאים, רשויות מקומיות, תוכניות בניין עיר, כספי הפנסיה, יש פרויקט נהדר שהמטרה שלו זה להנגיש את כספי הפנסיה שלנו, איחורים של רכבת, הנגשה של תאונות דרכים. יש לנו פרויקט שהוא בעצם קורס ליזמות בתחום הזה שנקרא הכיתה, יש פה מין משחק מילים. ואפילו האב, שזה בעצם חדר, או לא יודע אפילו איך לקרוא לזה, אזור יזמות כזה, שנמצא בתוך הספרייה הלאומית בירושלים, שעושים שם הרצאות ואפשר לעבור ולעבוד, וזה מאוד נחמד. וזהו נראה לי. שאלות. באמת אין אף קלפיון בכיר במשרד האוצר? אני לא מכיר. לא מכיר. שאלה טובה. אתה רואה קונסטלציה שמשרד האוצר יהיה עוד בורד? באיזשהו שלב להגיד לו, אתה יודע מה, בואו, אבל אנחנו רוצים בעצם... אז שווה להגיד, יש מגמה מאוד... יש מגמה של פתיחות במשרד האוצר. השאלה הייתה ככה, האם האוצר הולך להיות און בורד? ואני רוצה להגיד שני דברים. דבר ראשון, אני נפגשתי הרבה עם אנשי האוצר, ואנשי האוצר הם אנשים מאוד נחמדים ומאוד ערכיים, ואני לא הייתי רוצה להיות במצבם שבו אתה מנסה לעשות עבודה מקצועית, ויש לך ים של פוליטיקאים מלמעלה שמנסים לחרב לך את העבודה. זה באמת כאילו עבודה נוראית, ברמה האישית, ואני יכול להבין למה הם יכולים להיות מאוד ממורמרים ומאוד חשדניים. ויש מגמה של פתיחות. אם פעם הם היו מאוד מסוגרים, היום הם מגלים יותר פתיחות ויותר רצון לעזור, אז אני רואה המון, אני מאוד אופטימי בהקשר של משרד האוצר. אני מקווה שזה ימשיך. בגדול, קודם כל כן, בואו נענה תשובה יותר רחבה. יש המון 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 דאטה שעדיין אין. יש פה משהו שקרה ממש קצה הקרחון, יש פה בכל מימד שאפשר לחשוב עליו, גם ברמה של, אוקיי, הכסף הזה, למה אתם עושים את העברה הזאת? כאילו, לאיזה החלטת ממשלה זה מחובר, לאיזה חקיקה זה מחובר? מצד שני, כאילו, לאן הכסף הזה הולך? כאילו, מי מקבל אותו בסוף? איזה ספק? זה דברים שנגיד בארצות הברית, כאילו זה ברור, כאילו שאפשר כל דולר בממשל הפדרלי, אתה יודע לאן הוא יצא, כאילו אם הוא קנה עכבר מאפל או שהוא קנה, לא יודע, סנדוויץ' בקייטרינג. אז אצלנו אין את זה. אז יש המון המון דאטה שחסר.
חלק ממה שאנחנו רוצים לעשות זה לדבר עם החשב הכללי ולנסות להביא מהם הרבה מאוד נתונים שיש להם, שהם עוקבים בעצם אחרי הביצוע בזמן אמת. זה סופר מעניין וכמובן מאוד מאוד יעזור. עוד מימד זה מעניין זה גם להיכנס יותר לעומק, גם יש גופים מתוקצבים שהיום אין לנו גישות לתקציב שלהם, כמו רשויות מקומיות, השכלה גבוהה. בכלל, כל נושא של אאוטסורסינג, של פעילות ממשלתית לחברה, בעצם מעלים לנו את כל הפילוח התקציבי. עכשיו, זו תופעה שקורית בהיקפים עצומים. משרד החינוך מוציא כאילו, חלק מאוד גדול, מיליארדי שקלים, לחברה שעושה סוחרת מורים, כותבת תוכניות לימוד, כותבת חוזרי מנכ״ל. כאילו, הכל באאוטסורסינג, כאילו, אז מה, אז בסוף התקציב יהיה 40 מיליארד, כאילו, הכל, כאילו, לאאוטסורסינג לחברה, ואתה לא יודע מה קורה בפנים. אז יש הרבה מאוד חורים שחורים, וזה, אנחנו רחוקים ממצב שאנחנו יש לנו בקרה טובה. איך חוק ההסדרים מסתדר עם הדבר הזה? כי יש לפעמים חוק התקציב נכתב אך ורק כדי שחוק ההסדרים יסתור אותו לחלוטין. אז חוק ההסדרים זה, כאילו, זה אישו אחר, זאת אומרת, חוק ההסדרים, כל הרעיון שלו זה חוק שמצמידים אותו לחוק התקציב, כי יודעים שחוק התקציב חייב לעבור, ולכן חוק ההסדרים אמור לעבור, אבל בסוף התקציב מגלם את מה שיש בחוק ההסדרים. חוק ההסדרים אומר שעכשיו הולכים לעשות רפורמה בנמלים, אז התקציב גם יכיל את הדבר הזה בפנים, אבל זה פשוט עוד דוגמה להתנהלות כוחנית של משרד האוצר, זה לא בהכרח כאילו מדבר על התקציב עצמו. כן. אז יש פה אקוסיסטם של ארגונים בחברה האזרחית. אנחנו בגדול לא מגישים בגאצים. אנחנו מנסים להיות בקשר מאוד טוב עם אנשי הממשל. חלק מזה אומר גם לא להגיש בגאצים. יש גופים אחרים שמגישים בגאצים ומנסים להוציא, ומגישים בקשות חופש מידע ונלחמים ברשויות. אבל יש פה כן איזושהי בעיה חקיקתית עמוקה, שאצלנו הדיפולט זה לא משחררים את המידע, אלא אם כן מישהו מבקש, בעוד שמקומות אחרים הדיפולט הוא כל המידע שייך לציבור, אלא אם כן יש סיבה טובה להסתיר, וזה משהו תפיסתי שלדעתי ייקח זמן עד שמתחלף הדיסקט הזה. אורי? כן, יש גם בתל אביב, אנחנו נפגשים מדי שבוע ביום שני בקמפוס TLV של גוגל, שתורמת לנו את המקום. אז נתחיל ממשרד הביטחון. התקציב של משרד הביטחון הוא לא גלוי. בתוך תקציב משרד הביטחון, 50 מיליארד, יש סעיף אחד שנקרא משרד הביטחון, בתוכו יש עוד סעיף שנקרא משרד הביטחון, ובפנים יש עוד סעיף שנקרא משרד הביטחון. אז אין שם יותר מדי, כאילו, אינפורמציה שאפשר לעשות. ולגבי, כאילו, מה כולל תקציב של X, אז זו שאלה שאנחנו לא כך עוסקים בה, כאילו, בסוף אנחנו לא כלכלנים, אנחנו לא, זה גם שאלה שהיא מאוד טעונה פוליטית. כמו נגיד, אני אשאל אותך, מה הסעיפים החברתיים בתקציב? כל אחד יש לו תפיסת עולם אחרת. אנחנו רוצים לתת לך את הכלי, בעצם לדעת לשאול את השאלות וגם להיות מסוגל לענות עליהן, על פי תפיסת עולם שלך. אני לא מתרחק מנסות לכפות איזושהי תפיסת עולם, או להגיד לך, הנה, זה סעיף רע, זה סעיף טוב. אפילו בפודקאסט עם כלכליסט, לא בחרנו בירוק ואדום, כמו שעשו בניו יורק טיימס של גדל וקטן, כי אמרנו, ירוק זה לא בכך טוב, ואדום זה לא בכך רע. אז בחרנו בצבעים צהוב וסגול, זה גם יותר טוב לעברי צבעים. אנחנו מנסים להיות באמת מאוד מאוד, לא להביע דעה על התקציב, אלא לבית, הדעה היחידה שלנו זה שהוא צריך להיות שקוף ונגיש. וזה מה שאנחנו מנסים לקדם. גם וגם. משרד האוצר, כאילו, זה לא איזה NSA כזה שכאילו, שיש להם את, כאילו, מערכות שליטה ובקרה מטורפות, אלא זה משרד ממשלתי, כמו שאתה מדמיין אותו.
אז זה לא הכל מחובר ביחד. הם לא תמיד הם יודעים להגיד כל הוצאה שיצא משרד לאיזה סעיף תקציבי זה מחובר, ובטח לא שנים אחורה. אז יש להם, כאילו, יש להם כשלים ויש להם מערכות מחשוב נוראיות ומכרזים למערכות מחשוב עוד יותר נוראים. אז זה לא, זה לא איזה יחידה, כאילו, יחידה צבאית שיודעת להתנהל. אז יש להם בעיות משל עצמם. הם לא יודעים להגיד, נגיד, כל העברה ברמה, ברמת IT. כן, הם לא יכולים להוציא לך. אני אתן לך את הדוגמה הכי, הכי טובה. מעבר מ-2012-2013 היו המון המון שינויים בספר התקציב, כל מיני סעיפים שבעצם עברו ממספר מסוים למספר אחר. היית מצפה שיהיה להם כתוב איפשהו. שינינו את הסעיף של, את המספר של הסעיף הזה למספר אחר. זה לא מופיע אצלם. אנחנו ננסנו לעשות את העבודה הזאת ידנית, והם ביקשו מאיתנו שניתן להם את זה, אולי יוכלו להיעזר בזה. אין להם את הדבר הזה. אז כאילו, יש פה שילוב, כאילו גם הם לא נותנים את המידע, וגם אין להם את המידע, וגם זה משרד ממשלתי שעובד בצורה קצת מבולגנת לפעמים, ובצורה שהיא חסרה בגלל מערכות מקשוב דפוקות. אז מצבנו לא, כאילו זה לא כאילו שאם הם כאילו נחזיק להם ככה את הגרון, הם יפלטו את הכל. כן. הלשכת מרכזית לסטטיסטיקה אוספת כל מיני נתונים על פי חוק, והם גם גוף שקצת קשה, אבל אנחנו מנסים לרכך אותו, ושגם ישחררו נתונים. הם שחררו חלק מהנתונים שהם פעם היו גובים 100 שקל דמי רצינות, כאילו, על כל איזו סדרת נתונים מסכנה, אז עכשיו הם שחררו את חלק מזה בצורה חופשית. משרד המשפטים מתעסק בעיקר במכניקה של החופש מידע, הוא לא ממש דואג שישחררו דברים. הוא לא... יש שם יחידה שאחראית על חופש מידע, מוודאת שהחוק מקוים, אבל הם לא, כאילו, הם לא פועלים בצורה אקטיבית לשחרר דברים. כן, אנחנו, יש המון גופים, יש Open Knowledge Foundation, התחום הזה בעולם הוא מאוד שמח. השאלה האחרונה. היה לנו איזשהו קשר ראשון עם מבקר המדינה. כן, שאלו אם יש לנו קשר למבקר המדינה, אז אחד מהפרויקטים שעשינו, בעצם היה פרויקט שהמטרה שלו הייתה לעשות בקרה ליישום המלצות של ועדת טרכטנברג. עשינו את זה לשנה לדוח, רצינו לראות מה נעשה ומה לא נעשה. בעצם הצגנו רשימה של כל ההמלצות, גם סיפור שלם איך משיגים את רשימת ההמלצות, כי בשום מקום אין. ובעצם בדקנו מה הממשלה הטוענת שהיא עשתה, מה כל מיני גופים אחרים טוענים שהיא עשתה, גופים מחוץ לממשלה. ורצינו לעשות אותו דבר גם על ספר מבקר המדינה, ספר של מפרסם, שבדרך כלל כאילו, הוא מה שנקרא, מחזיק את הדלת טוב, שלא תיסגר. סוג של משהו שמאפשר לך לעשות גם לצורך העניין, לא יודע, פולו על איזשהו ליקוי ולראות מתי הוא תוקן, כי הם עושים גם דוחות דרך אגב של... follow-ups, שאני לא יודע, שאפילו לא זוכים לשום כאילו תקשורת, כי מה זה מעניין שמשהו תוקן. אז בקיצור, עשיתי איתם איזושהי עבודה, זה עוד בחיתולים, אבל אם מישהו רוצה לעבוד על זה, אז יש כבר איזשהו קשר ראשוני איתם, ויש גוף ממש מיוחד שאחראי על בדיוק על הנושא הזה, על ה-follow-up של דוחות המבקר, והוא ישמח מאוד לעבוד, לעזרה. זהו, זו הייתה האחרונה, אז כאילו.